מה זה כל הסיפור הזה של הגביע בפרשת מקץ? מה בעצם רצה יוסף להשיג על ידי התחבולה הזאת של הטמנת הגביע באמתחת בנימין? כיוון שאנחנו מכירים את סוף הסיפור, אז אנחנו עלולים לחשוב שבעצם יוסף רצה להחזיר בתשובה את אחיו ולבחון עד כמה הם מסוגלים למסירות נפש על מנת להציל את בנימין. אבל זה אנחנו יודעים בדיעבד. מה יוסף חשב באותה השעה? הפתרון נמצא, לפי עניות דעתי, בתחילת הפרשה, כאשר ליוסף נולדים במצרים שני בנים, מנשה ואפרים. השמות שלהם מוסברים בכתוב. מנשה, כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי, ואפרים, כי אפרני אלוהים בארץ עוני. בעצם אנחנו מבינים את זה באופן אובייקטיבי לגמרי, נראה שיוסף רצה להתנתק מבית אבא. הוא בעצם רוצה לשכוח את אביו, והוא רוצה להצליח במצרים. אבל למרבה הפתעתו מגיעים 10 אחים בזמן הרעב, כשהוא לא ציפה לזה. ואז נאמר, ויזכור יוסף להם את החלומות. מה הוא זכר בחלומות? שלא היו 10 כוכבים, אלא 11 כוכבים. הוא נזכר שיש גם בנימין. ואז הוא חושש, שמא בנימין נמצא בסכנה, כמו שהוא יוסף, בנה של רחל, נדחה מהמשפחה. אולי גם את בנימין דוחים, הוא רוצה להציל את בנימין. וכל התחבולה של המתנת הגביע היא בעצם ניסיון להפריד בין בנימין לבין אחיו. אם בעצם הרעיון של יוסף היה מצליח, בעצם ההצעה שלו הייתה מתקבלת, והיה אומר, האיש אשר נמצא גביע בידו הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. יכול להיות שיוסף חשב שאכן ההצעה הזאת תתקבל, ואז בנימין ישאר איתו במצרים, והאחים לעולם לא ישובו אליו. הוא לא ציפה שיהודה לא ייתן לו, שיהודה כבר מבין שיש ערבות בין האחים, כל ישראל ערבים זה לזה, ממד הכלל כבר נולד. וזה מה שבעצם יראה בסופו של דבר את הכישלון, ברצון של יוסף לנתק את בנימין מאחיו, כפי שאנחנו נראה בפרשה הבאה.